אז אנחנו במפגש מספר 39 בקהילת אונוטוק, ואת יפעת אני מכירה כבר הרבה זמן, כמה חודשים, שהיא פנתה אליי, לא הכרתי אותה לפני. טניה, ראיתי פה קהילה מדהימה, כמה אני אשמח להעביר נושא, בואי. ואז בשיחה התברר שיש לנו כל כך הרבה דברים משותפים, שפשוט נהיינו חברות. אפשר להגיד חברות, יפעת? בטח. ואז יפעת פה היום, והיא עושה לנו בית ספר עכשיו, על הנושאים שלא מדברים בדרך כלל, ואנחנו מתים לשמוע את זה, כי אנחנו קהילה שמשבשת ומדברת על הדברים שלא מדברים עליהם. אז בבקשה, יפעת, אנחנו מוכנים. יאללה, טוב, נתחיל. וזה בגלל שבאמת אנחנו מעט, וזה גם אנשים שאני מרגישה קרובה אליהם, כולל אתה, מיכאל, אז נראה איך אנחנו נזרום, כלומר, יכול להיות שנעשה את זה כשיחה פתוחה ודברים כאלו, ואני כן מאוד מתרגשת במה שאני הולכת להגיד, כי אני הרציתי הרבה מאוד, בעולם שוב של טרנספורמציה ודיגיטליות, ודיגיטליזציה כזו או אחרת שתכף נשמע, אבל לא דיברתי אותי ואת הכאב ואת השיחה הלא מדוברת. אז יש פה איזה משהו שהוא רך יותר ופגיע יותר, ולכן אני גם מתרגשת. אז ככה אני אספר שאני באוגוסט חגגתי 46, שזה מה שזה אומר, שבמשך 20 שנה, אני כבר 20 שנה מתפתחת עם העידן הדיגיטלי, אני הייתי כשה-UI הפך ל-UX ועכשיו הוא CX, אני הייתי שהדאטאבייס הפך לביג דאטה וקלאוד, ואני הייתי שהדיגיטל הוא היה עבר, דיבר את הווב בסלף סרוויס ואופטימיזציה והפך לגרוות. אז כאילו בוא נגיד ככה, חוויתי את האבולוציה הזאת, אני אוהבת טרנספורמציות, יש לי תשוקה מאוד גדולה לעולם השינויים. הכרתי את כל המצגות של קודק ונוקיה, שכל אחד סיפר אותם בצורה כזו או אחרת. וכנראה אני באמת אוהבת טרנספורמציות, יכול להיות מהסיבה שכשהייתי קטנה, אמא שלי התפתחה כרופאה, וכחלק מהטרנספורמציה של עצמה, עברנו כל שנתיים מקום, אז כנראה התחשלתי לתוך העולם הזה, וזה מה שהביא אותי בעשר שנים האחרונות בעצם להוביל תפקידים שהם היו באמת הקמה של יש מאין. שני התפקידים המרכזיים שחוויתי את זה מאוד, זה היה באמדוקס ובמטרוניקס, כאשר באמדוקס הקמנו יחידה של חדשנות להוביל את להביא את הדיגיטליזציה לעולם הטלקום, ובעצם בתפקיד שלי הייתי צריכה לעשות סקאוטינג, לצוד סטארט-אפים עם מוצרים טכנולוגיים, ולבנות בעצם פורטפוליו של אופרינג לעולם הטלקום, בעולם, לשפר להם את החוויית הלקוח, ולייעל להם את עולם הקונטקט סנטר וכדומה. ובמטרוניקס בעצם הגעתי להוביל את ערוץ ה-B2B2C, חברה תעשייתית מאוד מצליחה, שחלק מתוך האסטרטגיה של ה-2025 שלה, תחת המטריה שלי והאמברלה, היו עולמות גם של פרודקט, גם של מרקטינג וגם של אופוריישן, בין אם זה היה לפתח את האפליקציה של ה-IoT, ובין אם במרקטינג לייצר את ה-go-to-market של ה-demand generation, ולהקים את כל המחלקה הדיגיטלית, ובין אם להטמיע מערכות ליבה של Salesforce ומרקטינג אוטומיישן, ולפתח את כל תפיסת הגלובליזציה של גלובל לוקל, מה הוא גלובלי ומה הוא לוקלי. ובעצם לכאורה, אם אנחנו כאילו מדברים את הטרנספורמציה הדיגיטלית, כל אחד יבוא ויגיד, וואו, כאילו, מה זה, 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 זה אין ספק שזה תפקידים מרשימים, ואכן היה לי אתגר מאוד גדול, אבל אני לא באה לדבר את זה. לעולמות האלו יש אלפי הרצאות וסיפורים, מה המורכבות של להטמיע מערכת בתוך חברה שהיא בעצם כבר כאילו מיושנת, ואם אין דאטה ויש דאטה, כולנו מכירים את זה. בסיפור שלי אין טוב ורע, ואין הצלחה וכישלון. הסיפור שלי מדבר רגע את המורכבות
המעבר לזה, שרגע אם נתבונן, ואם הייתי יכולה היום, כלומר, היום רגע אם נתבונן ונסתכל רגע במבט של מערכת, כמו מטרוניקס, אם ניקח את מטרוניקס, שיש לה אסטרטגיה והתרגשות לקראת איזו חדשנות כזאת או אחרת, אבל בעצם אם מסתכלים על המורכבות, מבינים שיש פחד מאוד גדול, פחד של עולם של DNA, של קיבוצי, פחד של איום על מקצועיות שקיים כבר באנשים, פחד על הלקוחות שהם לב ליבם של עולם ה-B2B, פחד לעצמאות של כל החברות בנות שבעצם מייצרים להם עכשיו גלובל לוקל, פחד מאוד גדול. ואם מסתכלים עליי, רואים אישה מלאת התלהבות, לא רואה בעיניים, רוצה להשפיע ורוצה להוכיח ורוצה לייצר ורוצה לשנות ורוצה לחדש. מה, נתנו לי את האתגר של האתגרים. אבל אם רגע נתבונן ונבין שזה, אם זה אני מגיע, עם אותו מקום של להוכיח לכולם שאני הולכת לעשות את זה, ואת הפחד המאוד גדול שהמערכת נמצאת, ובתוך העולם הזה, אם אנחנו לוקחים מערכת ועכשיו הופכים אותה לכל כך הרבה אנשים, וכל בן אדם בפני עצמו מגיע עם המניע והמוטיבציה של עצמו, בום טרח, קונפליקט ענק. אי אפשר שלא להתבונן בזה ולהבין שיש פה גם כאב מאוד גדול. וזה מה שבעצם קורה לי. מה שקורה לי שאני מתחילה, כמובן עם המון המון כעס והלקאה עצמית, כי אני באה עם אמונות כל כך חזקות, להסתכל על הכוס, חצי הכוס המלאה, ולהתבחיין זה ללוזרים, ומה פתאום את עכשיו מראה פגיעות ואת חלש, מה זה הדבר הזה? הלקאה עצמית מאוד גדולה. ועם ההלקאה העצמית גם מתגבר הכעס על המערכת, כי גם הם לא רואים את מה שרואים. כולנו באים מאותו עולם של בסדר לא בסדר, עולם הפנימי שלנו, הוא המניע אותנו, וכל אחד חושב שהעולם שלו הוא העולם המניע. כולם מבינים אותו. המקום הזה והמרחב הזה בעצם גורמים לי להבין שיש לי איזה דפוס שחוזר על עצמו. יש לי דפוס שחוזר על עצמו במרחב התעסוקה, ואם דיברתי על 10 שנים של טרנספורמציה ומאימה אני מגיעה, והפשן שלי, ושאני אוהבת את זה, כלומר, אני מלאה תשוקה. זה בעצם דפוס שאני מזהה, שאני מתאהבת מאוד, חזק. אני באה עם אמונה מאוד גדולה, אני חווה משבר, אני מתערערת, ואז אני כואבת. ואני מוציאה את זה בצורה לא מבוסתת. וכאן מגיע הטיפ מספר 1 שלנו, ברמה האנושית הקולקטיבית. כשאנחנו מזהים דפוס ולופ שחוזר על עצמו, ולא מטיב עם איתנו, כאן נכנסת פה המקום שלנו לעצור, ולהתבונן ולהגיד למה זה קורה לנו, ולא למה מתוך אותה אשמה והלקאה עצמית שדיברתי מקודם, אלא למה של המילה האמיתית של למה, כשהיינו ילדים זה מה שהתכוונו להם, למה של סקרנות, למה זה קורה לי. ושם אני נכנסת ומתחילה באמת להבין את הלמה שלי. אני נחשפת לתקשורת מקרבת, שתקשורת מקרבת זהו כלי, אני אחרי זה תקשורת מקרבת והמצפן, המצפן זה אחרי זה מסלול יותר רחב שאני לומדת אותו גם כדי שאחרי זה אני אוכל לאמן ואני אדבר על זה אחר כך, איפה אני היום נמצאת ומה הייתי רוצה. אבל בעצם תקשורת מקרבת זה כלי, זו שפה שבאה לאמן את שריר הרגש והצורך.
וככל שאנחנו מבינים למה אנחנו פועלים כמו שאנחנו פועלים, ככה יש לנו גם את היכולת להתבונן באחר ולהיות אמפתיים וגם לחמול ולהסתכל על כל המרחב. היום סביר להניח שאם הייתי נכנסת לתפקיד כמו שנכנסתי במטרוניקס, הייתי רגע רוצה ליווי וניתוח רגשי. רגע לפני שינו מתי המערכת מוטמעת ותכניסי לי תוכנית כזאת או אחרת ותגייסי לי 30% מהאנשים אני צריכה עכשיו לגייס ולשנות ולעשות. רגע, בוא נבין מה קורה לנו. ותקשורת מקרבת מביאה אותי לגילויים מדהימים. ואני רוצה לשתף אתכם בגילויים האלו ובעצם להראות איך אנחנו פועלים, וזה ממש טיפים שיכולים לאפשר לנו לחיות במרחב רחב יותר, מבוסס יותר. אני לא רוצה לשכוח את כל הגילויים, אז אני ככה שמה לי. אז הדבר הראשון, שהוא גילוי, עבורי הוא היה גילוי, אני אומרת לכם, וכאילו, זה, לפעמים אני צוחקת, אני אומרת, איך לא ידעת את זה? כי הגילוי הראשון, שלכל אחד יש עולם פנימי משלו. הוא בא, כולנו באים מעולמות, מאמונות, מדפוסים, מאסטרטגיות כאלו ואחרות, שמטרתנו היא להגן על עצמנו. ולכל אחד יש, אתה יודע, אם זה כאילו מסלולי נוירונים כאלו, לכל אחד מאוסף האירועים והטריגרים שקראו לו in his life, נוצרת החותמת שלו, והיא שלו. זה גילוי מדהים בפני עצמו. כי זה מייצר סקרנות וקודם כל גילוי ורצון להבין ממה אתה פועל, וממה הצד השני פועל. הגילוי השני, שמאחורי כל צרכה יש צורך. כשאני אומרת צרכה, במקרה שלי זו באמת צרכה, יש כל אחד מאיתנו סיגל לעצמו דפוסים שונים של התמודדות, אחד כועס וצורח, השני מתנתק, השלישי מופנם, והרביעי מחפש איזשהו שיתוף דיאלוגי כזה, כל אחד מייצר לעצמו עולם אחר, אבל מאחורי כל צרכה יש צורך. המשמעות שהצרכים האנושיים הם אוניברסליים. זה מדהים שכולנו, כולנו, ואם אני אשאל את כולכם, כולכם תרימו יד, זקוקים לביטחון, להכרה, לאהבה, לביטוי עצמי, לחופש, ליציבות, ליצירה. כולנו. פשוט מה שעשינו כל אחד עם עצמו, עם הטריגרים שלו, עם האירועים שלו, יצרנו דפוסים שהשכיחו קצת את החיבור שלנו לעולם הצרכים. אבל בסופו של דבר, לכולנו יש צרכים והם אוניברסליים. הדבר השלישי, שכל דבר שאנחנו היום עושים או לא עושים, חושבים או לא חושבים, זה נובע מצורך. בין אם הוא צורך ממומש או לא ממומש. מה שקורה היום בפועל, זה בדיוק הפוך. אנחנו באים מעולם שלימדו אותנו שיש בסדר ולא בסדר, נכון ולא נכון, טוב ומצוין, ומלימדו אותנו שלכל בעיה, אם אתה מציג בעיה, אז אתה צריך ישר למצוא את הפתרון. ולימדו אותנו שאנחנו, הדרך הכי חזקה שלנו בעולם של חיבור היא ההתגוננות והתקיפה. וכך היום אנחנו פועלים, כלומר, בוא נבין שכך היום אנחנו פועלים, וסביר להניח שאנחנו לא נצליח להשתחרר מזה מאוד מהר. אבל כן, הדבר שכן יכול לאפשר לנו זה להתחיל להתבונן ולשאול את השאלות,
וברגע שאנחנו מבינים את זה, להתחיל לחקור ולקחת אחריות על עצמנו. ובעצם זה מה שתקשורת מקרבת עושה. זה ממש, כאילו, בהכי פשטני, זה ממש נוסחה מתמטית שבאה ואומרת שבעולם של במקום פרשנות, כלומר בעולם שאנחנו היום יש סיטואציה, ואתה מסתכל על הסיטואציה, אז אתה כבר בלי לשים לב, אתה מפרש אותה, ואתה כבר מסביר אותה, ואתה כבר מתמלל אותה ואומר מה אתה השני מרגיש. במקום זה, בעצם מפרקים, מתחילים לייצר עולם של תצפית, רגש, צורך ובקשה, במקום דרישה, בקשה. המשמעות זה שהיום כמעט כל טריגר שמפעיל אותי, והוא מפעיל אותי, כי אנחנו לא מפסיקים להיות מופעלים, כי זה נהדר, זה בסדר גמור, כולנו בעצם, כאילו, הצרכים שלנו, הלא נהנים, או דברים שמפעילים אותנו, זה מה שזה, אני היום מברכת את זה, אני לא מתעצפנת על זה, אני לא תוקפת את האחר, אני רגע אומרת, מעניין, עוד יש לי תגלית חדשה לייצר. ובעצם אני מהר מאוד מתחילה לדבר את עולם הצורך. עכשיו, זה דבר מדהים, בעולמות האלו שאתה נחשף, מביאים לך כזה דף של צרכים ורגשות, ובהתחלה אני אמרתי לעצמי, פאק, כאילו, איך אני הולך לזכור את כל הדבר הזה? אני אפילו לא ידעתי, אני ידעתי שיש שמחה ועצב, נו, זה כאילו גג, כאילו זה המנעד. הכרה וכמיהה ותסכול, ווואו, כמה מנעדים קטנים לעולם של רגש יש, שברגע שאתה מתחיל לדבר אותם או להבין אותם, זה פשוט דברים קורים. דברים קורים. אז אני, רגע, אני רוצה לחזור למרחבים של הגילויים האלו, שברגע שאנחנו מבינים את זה, רגע, תנו לי שנייה, כי יש לי פה כל מיני טיפים. אני אתן את הדוגמה שלי עם עצמי, אוקיי? שאני גם לפעמים אימצנו כל מיני משפטים כאלו, נניח, אל תהיה צודק, תהיה חכם, נכון? כאילו, עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שבעולם שלי, שעבורי חכם, זה הייתה בעצם מניפולציה. היא לא הייתה חכם בשם האמפתיה, להתחבר לצד השני, לצורך של השני, רגע להבין מה הוא מנסה להגיד לי. ממש לא. זו הייתה מניפולציה לריצוי, כי חלילה אם אני לא ארצה, או אני לא אגיד את מה שאני חושבת, פחד אלוהים, אני אשפט. אז אל תהיה צודק, תהיה חכם. מי שהתכוון לזה, הוא לא התכוון שאני אהיה מניפולטיבי. הוא לא מתכוון שאני אהיה נרצה. הוא לא התכוון שאם אנחנו מדברים בעולם של עבודה ואפרופו מתראיינים ואומרים, אני בן אדם מאוד מסור. זה אומר, אין משמעות לצרכים שלי, אני רק חושבת על העבודה. זה מה שהיינו רוצים? תכלס, זה מה שרוצים שנשמיע. וזה מה שאנחנו אומרים, בלי לשים לב. כי אלו האמונות. אלו האמונות שאיתם לכאורה אנחנו חיים. והרבה פעמים בתוך עולם העבודה, כשהייתי מסבירה משהו והיו אומרים, אנחנו לא מבינים אותך. עכשיו, תחשבו על זה. בעולם של חדשנות, שאתה כל הזמן חושב, אני בא כאילו להביא את הסייב ולהביא שני צעדים קדימה, אבל שוב, מחזיקים הרבה פחד. אני שוב, בלי אשמה, זה המצב. כשאומרים, אני לא מבינים אותך, האם באמת רצו להבין אותי? אני יכולה להגיד לכם שבהרבה מאוד פעמים, זאת אומרת, ב-90% מהפעמים, אני הרגשתי שאני משוגעת, שאני לא בסדר, שאני כנראה לא מסבירה טוב, שמשהו לא טוב בי, כאילו, אני לא מספיק חדה, אני לא בסדר. לא באו ואמרו לי, רגע, אם לא מבינים אותך, אז בואי רגע נדבר ונבין מה לא מבינים.
זה היה לא מבינים אותך בשם ה... יאללה, יאללה. ומה שזה מייצר, ערעור מאוד גדול. ערעור גדול. עכשיו, לכאורה, אישה שאוהבת טרנספורמציה ונכנסת לכאלו אתגרים, ברוך השם, אני נכנסת עם האמונות שלי, של מה זאת אומרת, אני אש, סכין בין השיניים, אי אפשר להראות חולשה, אני יודעת הכל, סימני קריאה מפה עד הודעה חדשה, כי חלילה אם אני אגיד שאני חושבת. הרבה פעמים בתוך התעשייה, מדברים על עולם הנשים, אוי אוי, את לא רוצה בוסית אישה, כאילו, את לא רוצה בוסית אישה, כי הם הכי הכי... אני רק חושבת על זה, איזה טיקט יש להם, וכאילו, זה הפוך, זה טרגי, כי אם ירו חולשה, לא על זה לקחו אותה. אז איך הן יכולות להראות את זה? ובתוך המערכת הזאת, אנחנו חיים. מבחינתי, כן. יפעת, יש שאלה שאני כל הזמן מתחבט ומתחבט ומתחבט עם לשאול אותך. הרי בטוח שיש לך רוח גבית חזקה של אמונה במה שאת עומדת לשנות. נורא חסר שאת לא אומרת, יש לי מאחורה כאן, שלושה מנועי סילון, שאני יודעת איזה שינוי אני עומדת לחולל. הם לא יודעים את זה. אני יודעת מקצועית שזה הופך להפוך מססנה למטוס 777, דגם שעוד לא קיים. הם, סליחה, הזונות, לא יודעים את זה עדיין. אני מקצועית נולדתי ל-777. איך זה שהמנועי סילון האלה שלך לא משתלטים על על הוויברציות של המטוס שלה? אני שואל. אני לא כל כך, אני חייבת להגיד שלא הבנתי רגע את הבנתי את כל המתחילים. מתחילים להתעורר אצלך ספקות. אני מבין שמתחילים להתעורר אצלך ספקות שהם מערערים אותך. למה הביטחון בשינוי שאת מביאה לא משתלט על הספקות שלה? לא, הבנתי. קודם כל זה גם וגם. כשאני מציגה פה את ה... קודם כל עולם שלם רגשי של כאילו... של... יש עוד המון המון סיבות למה זה לא מצליח, כמו שאמרתי לך, זה גם רגשיות שלי, שאני מעולם של ריצוי, יש לי משבר אמון מאוד גדול במערכת. משבר אמון. אני בן אדם שיכול לנו בתוך עולם של אמונה. ברור. אז השאלה שאתה שואל אותי היא למה, אני רוצה להבין מה השאלה. למה את לא נותנת קרדיט לידע שלך, לפשן שיש לך, המקצועי, את לא מזכירה אותו. לא, אוקיי. את מתארת רק את בעצם את הספקות שמתעוררים, הספקות העצמיים. את נותנת המון קרדיט למתודולוגיה שמוציאה אותך החוצה, אבל הביטחון בשינוי, את מבטלת אותו. בעצם. אז, הבנת, אבל רגע, לא סיימתי את ההרצאה. אני יודע, אבל הספקות מתעוררים... אני אגיד לך. הספקות מתעוררים פה. אבל אני אגיד לך, מיכאל. כי אנחנו רגילים לשמוע בהרצאות, כביכול, אני יכולה באמת ואין לי... אני לא רואה בזה, אני תכף באמת גם יציג את עצמי, ובעצם את כל הפשן ואת כל מה שאני הולכת, ומה הטרנספורמציה שאני מאמינה מאוד, ושאני רוצה להשפיע, כי אני אשת טרנספורמציה. אני לא בזה לטרנספורמציה, אני לא בזה לעולם העסקי, אני רוצה לשלב את העולם העסקי, את עולם השינוי, את עולם החדשנות, עם העולם האנושי, הרגשי, שאי אפשר לא להסתכל על זה ביחד. וגם את רוצה להשאיר אצלי כאן על האור את השערות למעלה, סליחה על התיאור, את השערות למעלה.
ולא להשאיר אצלי קונספציות שאני בא איתם. את רוצה שהאור שלי ישתנה. ואם אני אתרשם רק ממה שאני רואה, ומהדמיון שיש לי של אישה חזקה, כמו אלה שפגשתי בעבר ועזרו לי בקריירה, אז לא עשית כלום. את רוצה להשיג שערות שאף פעם לא יחזרו למקום, ואת זה כבר עשית. הבנתי, סליחה שהפרעתי. אבל זה תהליך, כמו שאמרת בהתחלה, אי אפשר לעבור את זה בלי זה. זה לא פשוט, זה כמו תרפיה, יפה. זה לא עובר אחרת. אני מתנצל על ההפרעה. אבל לא, זה, נהדר. אני מתנצל, אבל זה לא, לפחות בשבילי, זה לא, זה תהליך, זה לא משהו שאני מחובר אליו כמו בורג בעץ. זה צריך, סליחה, הבנתי. כולנו. נחלם. האמת, יפעת, זה כל כך מתחבר לדברים שאני הרבה פעמים חשבתי, כי גם אני הייתי בהייטק וגם אני התקדמתי ו... והיה צריך להראות שיש לך ביצים. כאילו, אם את לא דופקת על השולחן, אם את לא מדברת באותו ווליום כמו כולם, אפילו אני נדמתי שבאחד המקומות האחרונים שלה, שבעבודה, דיברתי עם המנכ״ל, והייתה סוגיה שהראש צוות מרים קול ומדבר בצורה מאוד גסה. ואמרתי, אליי לא מדברים ככה. והמנכ״ל אמר, אבל הוא מדבר ככה כי אכפת לו, טניה. אמרתי, אז אם אני לא מדברת ככה, זה אומר שלא אכפת לי? לא, אפשר לדבר בצורה מכובדת, וגם אם בן אדם יושב ופשוט עובד בשקט, זה גם בסדר. צריך להבין שצריכה להיות תרבות התנהגות מסוימת. ואם אתה נמצא, או את נמצאת בעמדה ניהולית, אז בכלל, וכאילו, זה א' ב', את חייבת להיות כמו כולם, ואם את שונה, אז דוחים אותך, המערכת דוחה אותך, ונתקלתי בזה הרבה פעמים, ויש איזשהו סטנדרט של מנהל שצריך להיות, שהוא יודע הכל כמו שאת אמרת, ואסור לו להגיד שהוא לא יודע, ושהוא צריך כל הזמן להיות עם יד על הדופק, מה שנקרא, ולדעת מה האנשים שלו עושים. אני כשנהייתי ראש צוות נכנסתי להיריון, ואני הבנתי שאני לא אוכל לעשות את הדברים האלה, זה היה יותר חשוב לי. ואז באתי לצוות שלי ואמרתי, תקשיבו, אין מצב שתקבלו ממנו תשובות, גם כי אני באמצע משפט יכולה פשוט לשכוח, אין מה לעשות, זה המצב שלי, תקבלו אותי, כמוני, זה הולך רק וגדל, המצב הזה, וגם איזשהו מצב, גם אני לא אהיה פה איתכם, אז אתם תצטרכו להתמודד לבד. תצטרכו למצוא פתרונות לבד, וזה יקדם אתכם. אנחנו נעבוד ביחד, ומה שאני אוכל, אני אעזור. אני מראש ויתרתי. ואם לא הייתי בהיריון, אני לא יודעת אם זה היה אחרת. זה פשוט הכריח אותי. כן, פה נכנסות באמת סוגיות שלמות של בשם מה אנחנו פועלים. ולמה אנחנו פועלים כמו שאנחנו פועלים? אני יכולה להגיד שבהרבה מובנים, אפרופו אם אנחנו מדברים על תפיסת ניהול, אני אף פעם לא פעלתי בשם הסמכות. אני מאמינה בעולם מקצועי, אני תמיד ניהלתי גם מטריציוני וגם היררכי, והרבה פעמים שהייתי מכניסה אנשים לחדר ישיבות, אז היו אומרים לי, תיזהרי שלא תתפסיק כחלשה, כאילו זה חולשה. כאילו זה חולשה להכניס את המומחיות או לייצר מומחיות לכל אחד ואחד ולייצר אחריות פנימית ושותפיות. בסופו של דבר אנשים עובדים בשביל המשימה המשותפת, החזון, האמונה, עבור אנשים שמאמינים בהם. זה אחד מהגילויים הנוספים שכוח הריפוי הגדול ביותר זו ההכרה. כולנו רוצים בסופו של דבר בהכרה. וכשיש דיאלוגים שלאט לאט מרחיקים את העולם הזה, שמה אפרופו נוצר עירור מאוד גדול. כי כולנו, כצורך באמת אוניברסלי, זקוקים להכרה. הרבה פעמים, ופה נכנס העולם הנוסף, זה שאנחנו גם עולם ומלואו. הרבה פעמים אנחנו חיים בעולם דיכוטומי.
הדיכוטומיה זה של אם אני כועסת, אז אתה לא יכול לכעוס, אני כועסת. אם אני, אהבת אותי, סליחה, הלו, אתה אהבת אותי. אתה לא יכול להיעלב עכשיו. למה? כי כביכול אין מקום, אין מקום לקול שלי ולקול שלו, כי אנחנו אחד. אבל אנחנו לא. הוא נפגע וגם אני נפגעתי. עולם הגם וגם הוא גילוי עבורי מטורף, כי בעצם אם דיברנו על עולם של צרכים, היה שם עולם של ביטחון, והיה שם עולם גם של חופש. והרבה פעמים יש סתירה מאוד גדולה. ומה שקרה עם השנים, שמגוון כל כך רחב של צרכים, ויש טבלה ענקית של צרכים, שאני אוכל ככה להעביר ולשתף, אתה אומר, רגע, איך יכול להיות? עם השנים, מה שעשינו, מאחר ואנחנו רגילים כל כך לחיות בעולם דיכוטומי, אחד, אנחנו, מה שנקרא, קידמנו אחד, והבלנו הרבה, כאילו, לא אומרים את המילה הבלנו, הדחקנו הרבה צרכים שהם גם חלק מאיתנו, מהרבה סיבות, וכל אחד מהסיבה שלו, פחד, בושה, אשמה, אין סוף. וככל שיש חיבור והבנה שאתה יכול לחיות בעולם של גם וגם, אתה מתחיל להתחבר אל עצמך. וככל שיש חיבור פנימי לעצמך יותר ויותר, ואתה נותן ביטוי למרחב יותר גדול של צרכים, מה קורה? שזה הגילוי. הרי אנשים, המרחבים שאתה פוגש את האנשים האחרים, הם כבר לא טריגרים עבורך, כי בעצם אתה יותר שקט. עולם הקונפליקטים הפנימי הוא נרגע, כי אתה לא בסערה, אתה לא מגדיר עולם שלם של אף פעם, תמיד. תחשבו כמה פעמים אנחנו אומרים, הוא כזה וכזה. אתה אף פעם לא. את תמיד צועקת. כשאומרים לי, את תמיד צועקת, כשבעלי היקר אומר לי, את תמיד צועקת, אני אומרת לכם, אני מתה על המקום. אני כל כך משתדלת, אני עובדת כל כך קשה שלא, ויש רגעים שהם לא, וזה מאמץ עבורי. אז כשאומרים תמיד, זה כאילו מבטל את כל העבודה המאומצת. כשמישהו אין מרחב ללא להצליח, למה שנקרא, כרגע אני לא מצליח, כרגע. ולמה המילה כרגע היא כל כך אופטימית? כי עכשיו אני לא מצליח, אבל אני רוצה להצליח. כשיש לי כוונות ויש לי חיבור לעצמי, אז זה עולם ומלואו. ולאט לאט מילים מתחילות להיכנס ללקסיקון של עצמך, וזה פשוט מרחיב את הלב, זה ממש מרחיב את הלב. תחשבו, נניח, עולם של התנגדות וקושי. יבוא, יש לי התנגדות. לבין בן אדם שאומר, יש לי קושי, יש לי קושי כי אני מרגיש 1, 2, 3, ואתה נותן את הסיבה, ואני מתנגד לזה. למה אתה מתנגד לזה? כאילו, ביטול לעומת לקיחת אחריות לאיזשהו חשש ופחד של עצמך. לעולם שאתה... רגע, את אומרת שאם אנחנו נתחיל לדבר לפחות בצורה נכונה, להגדיר נכון, זה כבר יוביל אותנו להחלטות נכון? המילים באות תוך כדי שאת כבר מתחילה להבין את זה ולהסתכל על זה, הרי זה התבוננות, זה רגע להגיד... ברגע שאנחנו בלופ, ברגע שאנחנו, יש המון המון כלים לזה, זאת אומרת, בשביל זה צריך, אני לא מתעמקת פה באוסף הכלים, ולכן צריך גם להכיר את תקשורת מקרבת והמצפן, מי שרוצה להרחיב את העולם הזה, אבל זה הרבה כלים שנניח, אם את באיזשהו דפוס, את יכולה להגיד, אני שומעת את עצמי, אומרת לעצמי. זה איזשהו, את מתחילה להגיד, אוקיי, אני שומעת את עצמי, שאני אומרת לעצמי שאני ככה וככה וככה. אני שומעת, כלומר, אם את אומרת משפט, אם אז, נורא אדומה, את באמונה מוחלטת, וזהו, היא מגבילה אותך. תחשבי עליה, אם אז, לא יודעת. התפיסה בונה ציפייה, כמו שאומרים. אני, זה, זה, זה לא יודע, כן, אפשר להגיד את זה, ואפשר להגיד שזה אמונה שהרבה פעמים לא מטיבה עם העולם המרחב, עם עולם האפשרויות, כי יש עוד מרחב של אפשרויות. אם אז, זה אומר שאת חייבת לעשות את זה, כי אחרת X. לא בטוחה. את בטוחה ב-100% שזה ככה? את בטוחה? לא. זה אומר... האמת היא פה באה הרבה אכזבה, כי אנחנו
באים בתחושה של אנחנו נצליח לעשות משהו, שזה יהיה פשוט, או שאפילו לסרט כשאנחנו הולכים, אנחנו כך בונים עליו, אז כל כך מתאכזבים אחר כך. ואמרתי לבעלי בפעמים האחרונות, אתה יודע מה, אני כבר לא מצפה כלום. אז כשאנחנו יוצאים אני בסבבה, והוא עדיין מתוסכל. תעזוב את זה, אל תצפה, תבוא מה שיהיה, יהיה, תזרום עם זה. טוב, אני יכולה לקחת את זה, להתחיל להתפלפל איתך, אבל אנחנו נעשה את זה בפנים. למה, מה הציפייה, מה היית רוצה שהסרט יעשה עבורך, מהו הצורך שלך? מהו הצורך שלך? להשתחרר, להתנתק, לא לחשוב, לא להיות מוטרדת, לנקות את הראש, האם הסרט באמת יצליח לעשות לעצמך לך את זה? מפה מתחיל עולם שלם של חקירה, לאיזה צורך רצית שהסרט יענה? זו אסטרטגיה. הסרט זה אסטרטגיה ששמת עליו עכשיו, איזשהו רצון או כמיעה שיענה לך איזשהו צורך, והוא לא עושה את זה. ואם אנחנו לא משיגים את זה, אנחנו מנסים להגיע לזה בצורה אחרת. אז אנחנו אוכלים שוקולד כדי להרגיע את עצמנו, או שותים אלכוהול. או שאנחנו יכולים לבחור עוד אפשרויות ברגע שנתחיל להתבונן בעולמות. זה כאילו אין סוף. כלומר, אלו דפוסים שאת מייצרת, בסדר גמור. בגלל זה את יכולה, מתחילים לדבר את זה, מתחילים להבין רגע, מה קורה שם, למה אני פועל כמו שאני פועל. כל הזמן החקירה, למה אני פועלת, מה הייתי מייחלת לעצמי, באיזה עולם הייתי רוצה לחיות. המרחבים האלו, כשאת רבה עם מישהו בעבודה, את יכולה לשאול את עצמך, באיזה עולם הייתי רוצה לחיות? הייתי רוצה לבוא כל בוקר ושיהיה לי קולגה שאני לא סובלת? זה יעשה לי טוב? לא. אני יכולה להגיד, הוא כזה וכזה וכזה, והוא בחיים לא, והוא אף פעם לא. שאלה אם זה מטיב איתך. כאילו, באיזה עולם את היית רוצה לחיות? היית רוצה להגיע למקום שיהיה לך נחמד וטוב, ועבודה משותפת ומקצועית, ושם מתחילה, ואז אני מתחילה להבין, אז מה הייתי רוצה ממנו? מה הבקשה שהייתי רוצה לבקש ממנו? איפה אני מרגישה ש? הדיאלוגים האלו מתחילים להיות תעניה, זה אני לא על רגל אחת, אבל זה מרחב, שיח וגילוי, שמאפשר חיבור לעצמך, דיוק עם עצמך, חקירה אינסופית, דרך אגב, זה לא נגמר. זה לא ש... את יודעת, אני אוהבת שלפעמים אני מתפרצת, את לא למדת כלום בקורס, תלכי חזרה לקורס, זה מאוד מעליב אותי. אני למדתי כל כך הרבה, ואני באמת מתאמצת יום-יום, באמת להיות בהכי טוב שלי. ולפעמים זה לא קורה, כאילו, מה לעשות? אנחנו אנושיים. אז אני רוצה רגע, אם רוצים, שנייה, זה מעניין אותי, אז ממה מתחילים? זה כזה כל כך מסובך, העולם שלנו רק מסתבך. אני חושבת שילדים כשהם נולדים הרבה קל להם, הם כל כך אמיתיים והכל ברור להם. נכון. הם מרגישים ככה, אז הם מראים את זה, מרגישים ככה, הם מראים. נכון, אבל אז מה קורה? אנחנו כל כך הסתבכנו עם הזמן, אז איך אנחנו, מה אנחנו חוזרים לעקרונות הילדות? חד משמעי, טניה. חד משמעי. ותקשיבי, זה קשה. זה קשה, וזה כואב דרך אגב, כי הרבה פעמים אנחנו לא יכולים לשנות את מה ש... כלומר, אם היינו יודעים, אם הייתי יודעת, זה קשה, זה לא פשוט, זה לא, סבבה, זו עבודה. זו העבודה האמיצה. זו עבודה אמיצה בגלל שזה באמת להתבונן הרבה פעמים בדפוסים שלנו. קודם כל יש דפוסים ודברים שמטיבים איתנו, כלומר, לא צריך לשנות הכל. זה לא עכשיו, הנה, זה לא אחד או אפס, זה חלקים קטנים וזה בתנועות קטנות, זה לא משהו בומבסטי. אבל זה כן, זה כן להבין שאת חיה באיזה שהן אמונות ופרדיגמות כאלו ואחרות. כמו שהיית רוצה את הפרדיגמות הסביבתיות של עבודה בעולם היררכי לשנות רגע את סביבת הפרדיגמה הזאת, והיינו רוצים הרבה יותר לשנות את פרדיגמת העולם החינוך ולהכניס יותר ככה וככה. כלומר, כי היינו רוצים, עכשיו השאלה היא, כל אחד זה האחריות הקטנה שלו, בגלל זה, למה אני אומרת שזו הטרנספורמציה הבאה? כי אין מצב בחיים. בחיים שארגון עכשיו, גם אם הוא יעשה employee branding, מגניב, בשם הטרנד, אוקיי? אין מצב שאוסף של אנשים יסתובב בעולם, כאילו, עם הידיעה הזאת, בלי לעבוד על זה, בלי שיש על זה פוקוס ארגוני, בלי ההבנה שיש זקוקים לתמיכה כזאת בתוך ארגון. שאלת אותי מה החזון שלי,
מה אני הייתי רוצה, ובעיניי זה ישנה את מרחבי העבודה בצורה, באופן של קבלת ההחלטות, בניהול קונפליקטים, ביכולת של ניהול עצמי, היכולת לבטא את עצמך ולא לפחד, לא בשם הפחד ולא בשם המוניפולציה, אלא בשם האמיתי, היכולת שלך להביא את כל כוחה, זה יביא לצמיחה אמיתית. והקורונה, מה שהיא עשתה, אני קיבלתי את הסדק שלי מהדפוסים שלי שאיתם הגעתי איתם, ובתוך עולם האבולוציה של הטרנספורמציה הדיגיטלית עם מי שאני ומה שאני. האוסף שלי של עולם של ביטחון ושל שייכות והכרה למול ביטוי עצמי ויצירתיות וחדשנות. האוסף הזה הביא אצלי לסדקים כאלו ואחרים בתוך קונפליקטים ודיאלוגים. אבל הקורונה הביאה לכולנו, אם נרצה או לא או נרצה, את הסדק. את אותו סדק שדיברנו עליו, טניה, היא הביאה לכולנו את ההתבוננות הזאת. לא סתם אנשים עוברים עכשיו דברים. היא עוררה משהו. אם זה לא קרה מתוכנו, הכתיבו לנו אותה. ולא משנה כמה מדברים היום בצורה הארגונית, על התרבות הארגונית, איך לייצר אינגייג'מנט של אמפלואים, ניתן לו יותר יוגורט, היוגורטים במקרר כבר לא מספקים את זה, זה רק כסף. בעולם אנחנו לא נוכל לחיות יותר בשם התחרות, בשם הכסף. זה כבר לא מספיק לנו. אני חושבת שככל שנחיה בתוך עולם בשם ההכרה והצרכים, ההבנה של מערכת באמת מבוססת אמון. לא כמו שלימדו אותי, איך היו אומרים לי? יאללה, ארגון, אתם רוצים כמה שפחות, ולתת כמה שפחות ולקחת כמה שיותר, ואנחנו רוצים, תחשבו מה זה, איזה עולם, כאילו של פער באמון בסיסי, של אוסף של ישויות שכולנו נעים בתוכם, ואנחנו באוטומט שלנו, בפאסט פורוורד, מפחדים נוראים, מעולם של סטטוס שמגדיר אותנו, מ100,000 דברים, וכל אחד והפחדים שלו. בעיניי, זאת תהיה הטרנספורמציה הבאה, החדשנות ממשיכה, הטכנולוגיה מאיצה, יהיו רובוטים, מה יישאר לנו? עולם הרגש. יפעת, הגעת לשני מקומות שלא צפיתי. אחד, מאני לאנחנו, פתאום הדבקת בזה לא רק את אותי, אלא את כולנו, כל העובדים לכאורה, ולא צפיתי בזה, לא צפיתי שזה יקרה, ודבר שני שלא צפיתי, זה שהפכת את זה לקישור, למיומנות, שאמרת, אם אני הבנתי אותך נכון, שזה משהו שהוא נלמד, שאת חושבת, שאת מצפה שזה ילמד, וגם בזה לא ראיתי את זה מגיע. תתייחסי רגע בעצם אולי לשניהם, טיפה יותר, כי בהתחלה חשבתי שזה משהו שבא מזווית הראייה שלך, ופתאום אמרת, לא, it needs to be a level playing field, כולם, אם זה יתאזן בין כולם, לכולם יהיה יותר טוב, ואז הפכת את זה גם למיומנות. תנית, אם יש לך דקה, כן, זה אני מאמין שלי, וזה בהחלט המסר שלי. היום המטרה שלי היא להדהד את זה ולהפיץ את זה כמה שיותר. אני מאמינה שברגע שכולנו ננוע בתוך התפיסה של סימני השאלה, מתוך ענווה, מתוך הכירה, מתוך סקרנות, מתוך יצירתיות, וזה מתחיל מעולם של, אם אני מכניסה את זה לעולם של סביבת עבודה ניהולית עסקית, אבל זה בכל סביבת עבודה, אני מאמינה שזה להתחיל וללוות גם מנהלים ומנכ"לים וכל בן אדם שחפץ בכך, בוא נגיד ככה, כמה שיותר, זה לא משנה בכלל ההיררכיה, רק בעולם ניהולי אין מה לעשות שמי שמשתית את האמון ואת התרבות בא מלמעלה, כלומר זה מאוד מאוד תלוי בו כמה הוא היה רוצה לייצר תרבות כזו. אני אחד מאוד מאמינה, אחד, קודם כל גם שזה נלמד, כן, זה נלמד, אני למדתי את זה, אני ממשיכה ללמוד בזה, אני ממשיכה להתעמק בזה, זה פרקטיסינג אינסופי, והפרקטיסינג זה לא משהו של 1, 2, 3, זה כן צריך להיות במיומנות של אימון וליווי, דרך אגב זה מה שהיום אני עושה.
אני כן מאמינה מאוד שתתפתח, והייתי רוצה לפתח את המיומנות הזאת בשוק. היום באירופה כבר מדברים על מיומנות שנקראת מה שנקרא Chief of Empathy, שזה בעצם איך לייצר תרבות באמת שמסתובבת ומלווה אנשים ברמת הנוכחות שלהם והחיבור שלהם, ולא מדברת איתם במניפולציה שתספר לי מה המנהל הזה עשה ואני אגיד לזה, אלא פרופר, כאילו לשבת רק עם הבן אדם, רק כדי שיהיה לו מרחב לבטא ולהתפתח ולשאול את כל השאלות, וזה דרך אגב מגיע לעולמות בכלל אישיים ולא רק תעסוקתיים, כי אני מאמינה שהכל מגיע והכל אותם צרכים באים לידי ביטוי במרחבים שונים כל הזמן, באסטרטגיות שונות ובדפוסים שונים ובאמונות שונות. אז זה לגבי זה. אני כן רציתי לשתף אתכם רק שתבינו שכבר מתחילים לדבר את זה, ואני אישית מתחברת לכל מיני קומיוניטיז, זה כן מאוד מתסכל. אני כן יכולה להגיד לך שאני, מה שנקרא, התסכול שלו הוביל טרנספורמציה, שזה חלק ממה שאני אוהבת, אבל יש בזה גם תסכול, בגלל שאני תמיד רואה אולי שני צעדים, אז אני כבר, מה שנקרא, מותשת. אני כן יכולה להגיד לך שהיום באירופה מדברים את זה הרבה יותר, את השינוי בתוך סביבת העבודה, על ההכרה בעולם של באמת מוכלות, הולנס, שאתה בן אדם שלם עם עולם של צרכים, מדברים את העולם של איך נכון לנהל מה שנקרא סביבה של ניהול עצמי, הרי מדמים את זה ממש לאורגניזם, כלומר, יש איזה ממש מצגת שמראה שההיררכיה, הפירמידה לא השתנתה, כאילו, כל כך הרבה דברים השתנו, אבל תפיסת ההיררכיה לא השתנתה בארגונים, שזה כאילו מטורף בפני עצמו. יש התפתחות בזה כמובן, אבל התפתחות, אני לא בטוחה היום אם ההתפתחות היא בשם הטרנד, או באמת בשם הבנה, וזה אני חייבת פה להגיד, אין לי עדיין ביטחון, עד כמה יש את ההבנה הזאת שאני מדברת עליה. כי אני מאמינה שלא יכול להיות שאת זה, זאת אומרת, אם לא מבינים את זה, אז כל שינוי שיעשה מעל, זה כיסוי, אבל זה לא יחזיק הרבה. אני מחייך, ואני מודה שברגע מסוים אפילו היו לי דמעות בעיניים, כי זאת שנכנסה לפני שעה ואמרה שהיא עומדת לדבר על טרנספורמציה דיגיטלית, והתחילה עם הדוגמה של זה שאמר שהוא לא מבין אותה, הגיע 180 מעלות, לפחות אצלי, לטרנספורמציה רגשית, ל-Chief of Empathy, והביאה אותי למקום שהוא אכן 180 מעלות. אין לי מילה אחרת, חוץ מלהגיד שאת מדהימה, הטרנספורמציה שלך היא אכן 180 מעלות מדיגיטלית, ואכן, מה שאמרתי נשאר. איזה כיף. שאני אומר לפעמים לטניה. כן, מיכאל יודע לפרגן והוא עושה את זה מכל הלב. אני חייבת להגיד שהמקצוע והתחום שאת עכשיו פועלת בו כל כך נחוץ, כי לאנשים נהיה פחות ופחות סבלנות, בעיקר ברשתות חברתיות, אנחנו רואים פיצוצים במקום שאפילו לא היו צריכים להיות, השיימינגים, החרמות, וזה נהיה הרבה יותר קל לעשות, ובאמת את דיברת גם על אחריות אישית של כל אחד, שהוא צריך ללמוד לווסת את הרגשות שלו, ללמוד את העולם הפנימי שלו, קודם כל, מי אני, ללמוד את מי שעומד מולו לפני שאתה בא נגדו. דרך אגב, אתמול היה לנו קורס בסטארט-אפים, בניהול סטארט-אפים עם אבי מזור, והוא איש מאוד מיוחד, הוא המון שנים בהייטק, והוא נסע למד בודיזם, והוא עוסק ברפואה משלימה, לכאורה שני עולמות מאוד שונים לגמרי. האמת היא גם אני ככה בהייטק ולמדתי רפואה משלימה, ויכול להיות שיש פה משהו לחשוב עליו. אבל זה מאוד עזר לו להבין את האחר. הוא אמר, פעם הייתי כל כך עצבני,
רק מישהו היה אומר לי משהו שאני לא מסכים, הייתי מפוצץ אותו, מעיף אותו לכל הרוחות. וכשלמדתי את הגישה הזאת, קודם כל רגע לעצור ולחשוב מה הצד השני בדיוק מתכן, למה הוא בא מהצד של הכאב, למה בכלל כואב, מה הוא מנסה להגיד לי. הוא אומר, נהייתי הרבה יותר שלם עם עצמי, וקיבלתי החלטות אחרות שקידמו אותי קודם כל. וזה דברים שבאמת, אם... גם התחלנו לדבר על זה עוד לפני הפגישה, סיפרתי לכם על הבן שלי בבית ספר ואיך מלמדים אותם. זה חייב להתחיל בגילאים הקטנים בצורה הנכונה. אני מרגיש שאני עושה. יש קונפליקט, אני מרגיש שאני עושה. לא להשאיר את זה ברמת הרגש. זה מעבר שחייבים ללמוד לעשות אותו, כמו שריר, כמו שאמרת. וזה כל כך אני שמחה שאת הבאת לנו את זה. ואנחנו גם בקורס, הנה איה פה חברה שלי שלומדת בקורס, אתמול בקורס של דוקטור יונתן שרצר על שינוי ארגוני, דיברנו וסקרנו את כל הכלים, את כל האופנים של איך הארגון יכול לעבור טרנספורמציה דיגיטלית ואיך הוא יכול להיכשל או לא, איפה להצליח, וזה תמיד נגע בנקודה של בני אדם. זה לא הטכנולוגיה, זה הבני אדם, הבעיות שם, וחייבים לטפל בנו. הטכנולוגיה מתקדמת, היא לא מחכה לנו, למרות שאנחנו מייצרים אותה. אבל אנחנו צריכים ללמוד את מה שאנחנו מייצרים, להשתמש בזה נכון, במיוחד הדור הצעיר. והילדים שלי מלמדים אותי איך לפעול ולהרגיש. נכון. זה מדהים, מדהים. הילדים זה... לגמרי. אני כן ברשות, רציתי להראות לכם איזה כמה שקפים. יש מישהי מהממת מלונדון, בתוך עולם הקומיוניטי שאני אומרת לכם שאני מתחברת אליה, שמדברים יותר את תפיסת הקופרות רבלס, מה שנקרא. והיא ממש ממחישה בצורה קריקטורית כזאת, קריקטורית, כלומר באיזושהי המחשה באמת ציורית, את החלקים שאני עכשיו הזכרתי. הם פשוט, כשהיא שמה את זה, אני הייתי רוצה שרגע נעשה את החיבור. כשרואים את זה בלינקדאין, אז רגע להבין את החיבור הזה. אז אני רגע משתפת אתכם, בסדר? זה כאילו דברים שאני מאוד אוהבת, אהבתי לראות. רגע. רגע. אז אם תסתכלו, אתם רואים? כן, אנחנו רואים טוב, בסדר. אז פה היא מציירת, אוקיי, what I thought would make me productive, זה עולם האמונות. דרך אגב, כל פעם אני אומרת את המילה פעם, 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 אני, בעלי תמיד צוחק עליי, ואומר לי, מה פעם? כאילו, מה אפשר פעם? כאילו, ואני מדברת אתכם, יכול להיות שרק לפני שבוע הייתי בתודעה אחרת. אבל ברגע שיש שינוי תודעה, ויש איזה נפילת הסימון, ועמדה פנימית משתנה, זה ממש מרגיש כמו פעם. אז זה דברים שפגשו אותי כשראיתי את זה, התפיסה והאמונה שאנחנו צריכים לעבוד קשה, וזה מה שיעשה אותנו פרודוקטיביים, בעצם אנחנו מבינים שאנחנו עולם ומלואו. אנחנו עולם ומלואו, מאוד חשוב לנו עולם הבריאות שלנו, ו-to exercise ולישון, וגם ה-time off שלנו, וללכת וקצת לנשום ולשאוף, וגם עבודה קשה, חד משמעית כבר, עבודה, אני אישית לא אוהבת להגיד עבודה קשה, כי גם אצלי זה שינוי קטן שאני רוצה עבודה בכיף, ועבודה היא כן, יש בה המון המון מאמץ, במובן הטוב של המילה, ולא במובן הקשה והמלחמתי של המילה. אני אוהבת שהעבודה קשה זה רק שליש. כן, זה כאילו, זה בדיוק העניין. אבל זה לא באמת ככה, למי שבאמת נהנה מהעשייה, עובד 24/7. כן, אבל היא לא חייבת להיות... אבל הוא עובד, איך הוא עובד? הוא הולך לעשות ספורט, וזה שהוא משחרר את המוח, זה בעצם מזין אותו לעבודה יותר פרודוקטיבית. זה שהוא מקדיש זמן לעצמו לשינה או לאוכל נכון, הוא בעצם מטפח את הגוף שלו כדי שיוכל לתפקד נכון. נכון. חד משמעית, אני רוצה להגיד לכם גם שאני עושה עבודה תוך כדי שאני שוחחת בבריכה. הבריכה זה בכלל, איה היא שוחה קבועה, מאז שנולדת, נכון? ישר לבריכה? אבל באמת יש בזה משהו שהוא שלך,
שהוא מחזיר אותך עם כל הרעשים מסביב, פתאום מחזיר אותך לזון שלך. מדהים. אותו דבר, אותה תפיסה של what people think being emotional means. עכשיו, הדברים שאני מדבר איתכם, מישהו בא וחש אותם, כבר שם אותם, כלומר זה קיים. זה צריך להתחיל, שנקרא ליצור את החיבורים. אנחנו אנושיים, אנחנו עולם ומלואו, אנחנו לא חלשים אם אנחנו רגישים. ואנחנו לא הגיונים או לא מובנים, או לא מקצועיים אם אנחנו מראים פגיעות. או צורך בעזרה, או ברצון לשתף כל. עולם של פרפורמנס, doing your best might look different each day. זה עולם של האף פעם והתמיד, ואני אף פעם לא מצליח. תחשבו מנהל, לא מצליח לעשות משהו. ישר אומר, אנחנו אף פעם לא מצליחים. כאילו, במקום להגיד, היום לא הצלחנו, מחר יכול להיות אחרת. אנחנו מגיעים עם עולם כל כך שלם של, של מתחים ו, ועוד עולמות שאיתם אנחנו מביאים, שיכול מאוד להיות שהפעם לא הצלחנו כמו שרצינו שנצליח. אבל הפעם, זה רק הפעם. בוא נחזיק את זה. זה מה שעוזר לנו לחגוג. אנחנו בסך הכל, בסופו של דבר, אנחנו רוצים כל הזמן להחזיק את המחל שלנו, עם היכולת שלנו להזין אותו יותר ויותר באנרגיות, כדי שנוכל להיות במטבנו בכל נקודה. זה מה שעושה לנו טוב. עולם של קונפליקטים בתפיסה של אני או את, או אני צודק או את צודקת, יכול להיות שיש בעיה ורגע נבין איך אנחנו ביחד פותרים את הבעיה מהעולם הפנימי שלי, מהעולם הפנימי שלך. זאת אומרת, זה קיים, זה, אנחנו צריכים את זה לייצר. אנחנו צריכים לייצר את זה. תראו מה זה. כמה פעמים אנחנו כותבים באוטומט, אנחנו הרי כבר מכירים את המנגנון הזה, את המנגנון הזה שאתה כותב את המילים הנכונות, אבל מאחוריך יש עולם ומלואו. Sorry for the delay response, אני חולה על זה. זה כאילו, זה, אבל אתם יודעים כמה מיילים ישבו לי בתוך הראש שלא עניתי עליהם, וידעתי שלא עניתי עליהם, ואני הייתי תרודה בזה, והייתי תרודה בזה, והייתי תרודה בזה, ואם הייתי יכולה להסביר את זה בצורה שיחמלו לי, ולא, sorry for the late response, גם לא מכיר בצד השני, מכיר, אבל זה כבר מה שנקרא, גוגל כבר עשה לנו את זה, כבר אוטומט, כבר מילוי אוטומטי. אוי, זה מעצבן האוטומטי הזה. זה לא משנה, זה רק מראה כמה אנחנו... חייבים לבטל את זה. עולם של הפחד, לשאול שאלות, כאילו לא סתם אמרו לא הביישן למד. ובכלל, מי אנחנו? כאילו, איך לזכור בתוך העולם הלחוץ הזה, שבסופו של דבר מהם הדברים החשובים, זה לדעת באמת לזכור, לבדוק מה קורה עם החברה שלך שעברה את הדירה, ומה קורה על החברים שהם כאילו, הם שקטים בזמן האחרון, ועם עצמך שאתה קצת מדוכדך, ועם זאתי שיושבת במיטה. כלומר, בואו לא נשכח את זה. בואו לא נחזיק את זה. כי זו ההכרה. זה הריפוי הכי טוב. הדבר האחרון זה ההלקאה העצמית, כאילו אין מה לשפוט אותנו, אנחנו חיים בתוך מרחב שאנחנו רוצים לעשות את הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. ההלקאה העצמית לא תעוזרת בכלל, בכלל. אנחנו גם זקוקים לחמלה לעצמנו. מה שידענו אז, ידענו, עשינו הכי טוב ממה שידענו אז. אבל ההסתכלות שלנו היא בכל נקודת זמן, מה אנחנו יודעים עכשיו ומה אנחנו יכולים לעשות. ואני בעד חגיגות אינסופיות של עצמנו ובכלל. אז זהו. זה היה מקסים. אני חייבת לבדוק את הבחורה המציירת הזאת. היא גם מציירת בצורה מאוד פשטנית, לא כן, פנסית. כן, היא מגניבה. מאוד ילדותי כזה אפילו, אבל זה מגניב. אני רציתי להגיד משהו בהקשר לעתיד. אהבתי את הגרף הזה, וזה הזכיר לי מה שקרה לי הבוקר, שהלכתי לקנות בשר, נכנסתי לחנות, והמוכר כזה, אני שואלת אותו, מה קורה? הוא אומר, אני מאוד עייף, ואני גם לא יודע מה יהיה, כאילו, חג נכנס בימים הלא ברורים, אני לא אקבל סחורה, כן יהיו אנשים, לא יהיו אנשים. אני אומרת לו, רגע, יום שני בבוקר, ערב חג, אתה פותח? הוא אומר, כן. אז בוא נסכם איתך משהו ודאי.
יום ראשון, יום שני בבוקר, כשאתה פותח, אני באה, אני מחייכת לך, מרימה לך מצב רוח, והולכת הביתה. איך הוא התחיל לצחוק? מה אני תקשיב? זה בוא נסכם, זה אפשרי לעשות, אני יכולה לעשות את זה. עכשיו אתה יודע מה יקרה, שאני אבוא אליך, לחייך הבוקר, ולהרים לו אותך, לא משנה מה יהיה. בואי לפחות נשלוט בדברים שאנחנו יכולים. ואם זה אנחנו לא מצליחים, אז לפחות אנחנו יודעים את מי להאשים. רק את עצמנו. אז הוא צחק, אומר על משהו. תבואי כל יום, תבואי כל יום להרים אותי. אבל יקר שם. תודה רבה, יפעת. אני פשוט מקסים אותי. אני חייבת להגיד, יש פה זוג מבוגר, ואני חושדת שזה הורים שלך, זה נכון? נכון, כן. הם צריכים להבין מה אני עושה, כי הם לא מבינים מה אני עושה. קודם כל זה מקסים, גם אמא שלי התחברה למפגש שלי השבוע, וזה מאוד ריגש אותי. כל הכבוד לכם, בלה ו... טוביה. טוביה, בלה וטוביה, כל הכבוד לכם. עכשיו אני מבינה מאיפה בת כזאת נוצרה לכם. כי אם אתם בגילכם המתקדם מצליחים להדליק זום, להקשיב לבת שלכם, להדליק את המצלמה, עכשיו הדלקת אותם, לא היית צריכה להיכנס, כי הם יסבירו... אני מתה עליהם, תראי כמה הם שמחים, הלוואי עלינו, הלוואי עלינו. אמא שלי, זה מה שנקרא פרופסור גרוס, כן? היא הקימה וניהלה, כל היום בזומים ובהרצאות חולים וכאלו, ואבא שלי הוא מדריך טיולים, שכל היום מעביר הרצאות מאז הזום, אז כאילו הם חיים... עכשיו אולי נשכור שאנחנו מעבירים הרצאות בזום בעצמנו. נכון שאנחנו כבר שייכים לדור שנגבר, אבל עדיין כוחינו בבטנינו. לא, עוד לא נגבר. אם אתם פה, זה אומר שאתם קיימים. ככה אנחנו יודעים את זה. מי שמתחבר לזום הוא עדיין קיים. מי שלא, אז לא רואים אותו. אוקיי, תודה רבה לכם, באמת, לכבוד לנו להכיר אתכם. וזה שאתם בגיל שלכם באים ללמוד מהבת שלכם, זה כמו שאני לומדת מהבן שלי, או זה מקסים. טניה, הם לא באים ללמוד, הם באים לשאול מה אני עושה, הם לא מבינים מה אני עושה. אבל הם לומדים, הם לומדים מה שאת עושה. אני באתי... הבנת מה היא עושה? באתי ללמוד, וכפולני, באתי גם להתגאות. קודם כל מגיע לך, באמת, כך. עכשיו, אם מותר לי להוסיף מילה, היה מתמטיקאי. אתה חייב, אתה לא מוטב, אתה חייב להגיד משהו עכשיו. היה מתמטיקאי אחד שהוא היה גם פילוסוף, קראו לו רנה דקארט. הוא, כולם יודעים שהוא אמר, קוגיטו ארגו סום, אני חושב משמע אני קיים. לא בדיוק אמר כך, אני אגיד לך מה הוא אמר, הוא אומר, אני חושב משמע אני מפקפק, אני מפקפק משמע אני קיים. אז המוטו המרכזי הראשון שאתה חושב, זה להציב סימני שאלה במקום סימני קריאה. דדקו, גאה בך, איזה יפי. ואת אומרת שהוא לא לומד. חדש לך. מבין, בסוף זה קורה. ובלה, למה את מאחורי הבעלך? בואי, תגידי גם את משהו. את פרופסורית, לא? אבל זה רק למוח, היא פרופסורית למוח. נו, וזה האיבר שחושב. מה יש לך להגיד, בלה, על הבת שלך? שאני גאה בגישה החדשה שלה לחיים, ואני שמחה, כי זה הדרך שמובילה אותי כל החיים, ולזה כל הזמן כיף לנו יחד. איזו משפחה מקסימה, הייתה פה גם, הייתה פה רן עם בת זוג שלו, עם שחר, גם מקסימים. תודה רבה לכולם. תודה. תודה מיכאל. מיכאל, המון תודה. תודה רבה לך. תתחברו, תמשיכו באופליין, בבקשה. יש פה הרבה שאלות פתוחות שנשארו, ושערות שצריך להוריד. מיכאל, אתה צריך להרגיע. לא להישאר במצב של שוק. למה? אני לא משחק, אני כשמשפיעים עליי, אני מגיב כמו שאני מגיב. ויפעת הצליחה לזעזע את אמות הסיפים. זה נראה קיבלת מכת חשמל שם, אנחנו... לא חס וחלילה, אבל יפעת השפיעה, וכשמשפיעים, משפיעים.
אני מודה לה מאוד. זה טוב, אם היית יוצא מהמפגש אומר טוב, נחמד, הייתי מאוד מתרגזת. הדבר היחיד שמצער אותי בזום, זה שכשמישהו נוגע בך, אתה לא יכול לחבק אותו. זה מצער אותי מאוד. אבל יפעת הרגישה את זה וקיבלה את זה. נכון. הגיע לה. תודה. המון המון תודה, יפעת. תודה רבה, יעל, תודה רבה גם. ושרון, חבל שלא דיברתם, לא הכרנו אתכם, אתם מוזמנים למפגש הבא. לאו דווקא של יפעת, אבל גם יפעת, נראה לי נצטרך להזמין אותך עוד פעם. נכון, איה? חד משמעית, יפעת, אני רוצה להגיד לך, היה לי היום יום סיוט קשה בקטע של אנשים, והיום אמרתי לחברות שלי, אני מאבדת אמונה בהורים בכיתה, הוועד לא מצליח לתקשר עם חלק מההורים בכיתה, לא מצליחה להעביר להם כמה זה חשוב לי ללמד את הילדים, לעשות בשבילם פעילויות במסגרת הוועד, והיה לי באמת יום נורא נורא קשה בעניין הזה, אני בוועד של הילדים שלי כבר כמה שנים טובות, ומתוך באמת רצון שהילדים ידעו יותר ממני ויתקדמו ויעשו דברים, ויהיה להם כיף ונתגבר על הקורונה וכו', והיה לי יום סיוט היום בקטע הזה, ואני ממש מודה לך על המידה פנדה. זה ממש נתנה לי טוב. שמחה לשמוע, היה. טוב, איפת, את הצלחת להעביר דרך דיגיטל את הפן האנושי שלך, אין ספק. תמשיכי בבקשה. אני יודעת שזה קשה, אבל אם את לא תעשי, אז לא יהיה גם מי שיבוא אחרייך. אז, ואנחנו מאחורייך. צריך עוד הרבה אנשים, וההורים שלך מאחורייך, וזה הכי חשוב. קשה להאמין, טניה, היא לקחה לנו את הכאבים. לא יאומן. לגמרי, בגלל זה, בשיחת הטלפון שהייתה לי איתה, היא עשתה לי כזה טיפול נפש, אמרתי, זה מדהים, מדהים. דווקא אישה שעסקה בדיגיטל, עכשיו עוסקת בריפוי דרך הדיגיטל. אז מדהים. לקחת לנו כאבים בזום. תודה רבה. בלי לשאול. לא יאומן. תודה רבה. לילה טוב לכולם, שנת לימודים מוצלחת. רגשית ומעשית, ושנה טובה. אני באמת הייתי צריכה להכין שזה יש דברים שבאמת מעוררים מאוד, כלומר אותם גילויים שאני כל כך מבינה מה אתם חשים, אני חשה אותם כל יום, אז אני מבינה, ואני בשמחה אפשר להתכתב או להיות, ואני נוכחת, כאילו זה, ככה זה מתחיל, זה, אני מכירה את זה ומבינה את זה. אנחנו נמשיך פה, אין לך לאן לברוח. ביי ביי. זה רק יתקדם. להתראות, שנה טובה לכולם. מיכאל, שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה, טוביה ובלה, אתם מקסימים, תמשיכו. אחרי שגמרנו ריפוי הנפש, הנה רן התחברה. רן ושחר, חמודים. ביי ביי. כל הכבוד שבאתם. להתראות. היה מאוד מעניין. ביי, לילה טוב, תודה. לילה טוב.